נועם אמיר, אנחנו פותחים איתך. צהל מגיב הלילה לירי הטילים מעזה. כן, איתה, לערב טוב. אכן, צהל יוצא הלילה למתקפה נוספת כתגובה על שיגור שתי הרקטות אתמול לעבר יישובי עוטף עזה. הפעם מתקיפים שטחי אימון של חמאס ברצועה, כשש מטרות. וצהל פוגש גם את ראשי היישובים ביממה האחרונה שקוראים לצבא להגביר את המתקפות ולתת מתקפות חריפות יותר. חלק מראשי הרשויות קוראים לצהל ללכת ישירות על ראשים של מפקדים בכירים בחמאס, אבל צהל מבהיר הערב בצורה ברורה לראשי הרשויות, אין לנו שום כוונה להסלים את גזרת הדרום, אין לנו שום כוונה ללכת להסלמה ברצועה, אלא להכיל את האירוע הזה. הצבא ער מאוד לביקורת המאוד מאוד נוקבת שהוא סופג בימים האחרונים על התגובות שלו ברצועה, והערב הוא מפרסם סרטון עם 40 המטרות שנתקפו מאז הכריז הנשיא דונלד טראמפ על ירושלים כבירתנו, מאז החלו השיגורים לעבר שטח ישראל. בסרטון שאנחנו רואים ניתן לראות את 40 המטרות, מה קורה שם, וזה בעיקר סביב הביקורת על כך שאנחנו תוקפים דיונות חול ברצועה. אז כן, החמאס משלם מחיר. הערב אנחנו גם מקבלים דיווחים מהרצועה שחמאס עוצר פעילים סלאפים, אותם פעילים שמשגרים את הרקטות, שובר להם את הידיים, שובר להם את הרגליים, במטרה למנוע את השיגורים הללו. נכון לרגע זה ליטל שקט, ואנחנו מקווים שגם הלילה הזה יישאר שקט. כן, נועם, תודה רבה לך.